נמצאים אנחנו חודש לפני חג הפורים, והזמן עובר, צריכים 30 יום קודם החג, שענים בהלכות החג. רשות צאת אליעזר כותב בשם רבן ירוחם, שההלכה של 30 יום קודם החג, שואלים בהלכות החג, זה גם בחנוכה ופורים. אז היום זה תדווה בדר, בעזרת השם הנותן חיים לכולנו, לכל עם ישראל, ועוד חודש יהיה יום הפורים. כן? פה מתי חוגגים פורים? יום תדווה. חוצים מקום אחד של הרמוס אבי. יש עושים יום אז כתוב לנו במגילה, כימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, והחודש אשר נהפך להם יגון לשמחה, ומעבר ליום טוב, לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו, ומתנות לאביונים. בעזרת השם יתברך, שיעור שאנחנו אומרים עכשיו, זה יהיה לזה המשך, אבל היום נתחיל. מה שאנחנו רוצים לדבר על ענייני משלוח מנות, קצת בהלכה, קצת באגדה. צריך לחקור. ובכן, צריך להבין למה חכמנו זיכרונה לברכה, אשר כנסת הגדולה, כמו שכותב רש"י במסכת מגילה, תיקנו לנו את המצווה הזו של משלוח מנות. הרבה והרבה טעמים נאמרו בדברים, אבל נתחיל בדברי הראשונים. אחד מגדולי הראשונים, שהוא היה כבר בסוף תקופת הראשונים, קראו לו הגאון רבי ישראל ישראלם. הוא חיבר ספר תרומת הדשן. זה גאון העולם. העולם אומר, נראה לי אמרן, העידה כותב, שהוא בעצמו כתב את השאלות של השו"ת, הוא בעצמו כתב את התשובות. בדרך כלל בשו"ת, השואל שואל, והרב משיב. פה תרומת הדשן, הוא בעצמו שאל, והוא בעצמו השיב. הוא מוטיב לה, והוא מפרק לה. כמו שעוד מה אומר. רב אבינר. עכשיו בסימן קי"א, נשאל תרומת הדשן, ככה הוא כותב, נשאלתי בבני אדם השולחים לחבריהם בפנים, חלוקים וסדינים וכיוצא בזה. אדם הולך לחברו, שולח לו, סט מצעים, משלוח מנות. שאלו את תרומת הדשן, האם יצא ידי חובה? הוא לא יצא ידי חובה. והשיב, יראה שאין יוצאים בהם. אומר תרומת הדשן, קודם כל הלכה, ואחרי זה טעמה דקרה. אומר, להלכה נראה שלא יוצא ידי חובה מישהו שולח סדין וכיוצא בזה, או מצעים, או בגדים יפים. למה? דתם משלוח מנות הוא... אומר תרומת הדשן, מה הטעם של משלוח מנות? זה לא מה לאכול. כיוון שיש לנו עוד מצווה בפורים, מה המצווה? סעודת פורים. אז הטעם משלוח מנות הוא כדי שיהיה לכל אחד די סיפוקו לקיים הסעודה. מה הראיה? זה גם מקרב. זה עוד עניין. זה עוד עניין. תרומת הדשן אומר, זה כדי שיהיה לו סעודת פורים. מה שאתה אומר, עוד מעט נאמר מי אומר את זה. אבל תרומת הדשן אומר, עיקר הסיבה... כדי שיהיה לו מה לאכול. אומר, מה הראיה? הגמרא במגילת דף זין עמוד ב' אומרת, אביי בר אבין ורב חנינא בר אבין, אבו מחלפי סעודתיו ועדדה, ונפקא באחי ידי מצוות משלוח מנות. אביי בר אבין ורב חנינא בר אבין היו עניים. מה היו עושים? זה לקח את מה שאשתו הכינה לסעודה, וזה לקח את מה שאשתו הכינה לסעודה, סתם דרך אגב, ברש"י שמה, במגילת דף זין עמוד ב', הוא לא מפרש כמו שאנחנו עכשיו פירשנו. זה אומר, זה אוכל אצל חברו בשנה זו, וזה אוכל אצל חברו בשנה אחרת. ואז הר"ן תמה על הרש"י, איך אותו אחד יצא ידי חובת משלוח מנות, זה שלא נתן באותה שנה. אבל הוא לא נתן לו כלום. טוב, לא ניכנס לזה, זה שיטת רש"י. אבל פשטו דברי הגמרא, שכל אחד היה לוקח. בספר מעשה איש כתוב, שהגאון החזון איש, פעם היה עניות, לא היה כל מה שאתם רואים, פאר והדר וכמה קומות של שוקולדים וזה, פעם היה עניות. בספר מעשה איש כתוב שהגאון החזון איש, עליו השלום, היו מביאים לו ארוחת בוקר, היה שם נמצא בן אחותו, הגאון רב חיים קניבסקי, השם יאריך ימיו, היה לוקח את ארוחת בוקר, היה אומר לרב חיים קניבסקי,
הנה זה לך בשלוח מנות. מה היה שם? לחם, ביצה, גבינה. שתי מצוות על דבר אחד, בעצם יש מצוות סעודת פורים, מצווה משלוח מנות, אז שתי המצוות עושים על דבר אחד. לא, זה לא שזה... אין בעיה. הוא מקיים את המצווה. קודם כל, אם אתה שואל, מדין אין לי עושים מצוות חבילות חבילות, אז כשאתה עושה מצווה בפעולה אחת, שני מצוות בפעולה אחת, אתה אומר מרן הרב עובדיה, בספר מהו ישראל, בספר חזון עובדיה שלו, שבזה לא נאמר אין עושים מצוות חבילות חבילות. ואני אגיד לך דוגמה לדבר, בקצרה, מרן הרב עובדיה נשאל האם מותר לעשות סעודת סיום מסכת וסעודת שבת ביחד. אומר מרן הרב עובדיה, כיוון שהסעודה זה עולה לכאן ולכאן, זה לא שאתה עושה שתי פעולות. למשל, בגמרא נאמר, אין משכין שתי סוטות כאחת, אבל זה שתי פעולות. אין משכין שתי סוטות כאחת, ואין רוצעים שני עבדים כאחד. זה נאמר, אין עושים מצוות חבילות חבילות. אבל שאתה עושה בפעולה אחת, שתי מצוות, וזה אין עושים מצוות חבילות חבילות. עכשיו, אתה אמרת עוד דבר, כיוונת על תרומת הדשן. אומר על תרומת הדשן, לא מצאנו שמנות במקרא, זה נקרא, זה על ידי סדין. מנות במקרא, סתם מנות. זה אוכל. זה אוכל. אומר לטור, נראה, זה לא אשכחן בשום מקום במקרה מנות, אלא מי דידימך לא דמישתה. החלטה, זה נקרא מנות, זה לא דווקא מנות. אם הבאת אחד מהדברים, בקבוק יין, או בקבוק קוקה קולה, במי עדן וסודה, אדם הוא האחרונים, האם אדם יוצא לתי חובת מנה. אתה למנה אחת אפיים. וכן דקדק הרמב״ם אומר על תרומת הדשן בלשונו שכתב, וחייב לשלוח שתי מנות של בשר, או שתי מיני תבשיל, או שתי מיני אוכלים. כן? יש לנו קו בגמרא ששתייה בכלל אכילה. כמו דברי תרומת הדשן מבואר גם דברי רבנו אהרון הכהן מילונין, שהיה אחד מהראשונים בספר אורחות חיים שלו. וגם הקולבו. הקולבו לא יודעים מישהו, שאומרים שהאישה כתבה את זה. אבל זה אחד מהראשונים שמשלוח מנות משום סעודת פורים. ולכן כותבים אותם הראשונים שאם חל פורים בשבת, מתי עושים סעודת פורים? יום שישי. לא. ראשון. יום ראשון. מתי עושים משלוח מנות? יום ראשון. יום ראשון. הנה אתה רואה שהמשלוח מנות זה בגלל סעודת פורים. פורים מקבלים מגילה ב... כן, פורים משלוח שנים שאתה. יש שתיים, שתיים, שתיים. לא, שנה לא, שנה ביום שישי. זה הטעם, זה הטעם שכותב התרומת הדשן, שיהיה כל אחד שיהיה לו קודם סבור. עכשיו, יבוא אדם ואישה, אם כן, אם זה הטעם שמשלוח מנות כדי שיהיה לכל אחד מה לאכול, אז אמר תקנו חז"ל, מרדכי בבית דינו, שיעשו סעודה גם לעשירים. תתקן, שיהיה משלוח מנות, מי שעני? עמד בשאלה הזו, החתם סופר באור החיים, סימן קבוצה דגבל. אומר החתם סופר, תשובה פשוטה. אם היינו נותנים רק לעניים, היינו מביישים אותם. קניתי. תנצל רק לעני, אני אגיד מה? מה זה זה? רק אני... איך אומרים? הוא ירגיש ככה מבויש. לכן, תקנו בלא פלוג רבנן, שמשלוח המנות זה בין לעניים, בין לעשירים. השאלה היא, לפי זה... לפעמים עשיר, לפעמים עשיר זה לא העניין, העצם העניין. כבוד, הכבוד. פה אמרנו, פה עיקר הטעם, פה אמרנו שעיקר הטעם במשלוח מנות כדי שיהיה לו מה לאכול. העשיר לא צריך, יש לו מה לאכול. זה מטרות העגלים? מטרות העגלים, עודו יצא בחוץ, הפסיד את דברי תרומת הדשן. תרומת הדשן אומר שמשלוח מנות זה כדי שיהיה לכל אחד סעודת פורים. למי שאין לו. כי זה שולח אתם סופר, תשלח מנות רק למי שאין לו. מה אתה שולח למי שיש לו? אומר אתם סופר, כדי שלא לבייש את העני. עכשיו לשלוח רק העניים, יגידו, אה, הנה, תראה, זה עני, זה עני. יש הרבה עניים שלא יודעים בכלל שהם עניים. הם מתלבשים לך כמו קינג, כן, הוא לובש לך עניבה וזה, והוא עני גמור. אז מה, נבייש אותו? עכשיו, בואו נוסיף עוד נדבך. יש לחקור לפי תרומת הדשן, האם שורש מצוות משלוח מנות זה מדין צדקה? או לא? זה דין בפני עצמו, שביום הפורים חז"ל דאגו שגם העניים יהיה סעודת פורים. אומר החתם סופר, חידוש גדול.
בדרשותיו. אומר אתה סופר בדרשות, נראה לי לומר שאין אדם מקיים מצוות משלוח מנות אלא אם שולח למי שיש לו כבר סעודה מוכנת. והמשלוח מנות הוא נוסף על הסעודה. אבל אם שולח למי שאין לו סעודה עדיין, אבל למתנות להביאו לבני רפאי מה שאתה אמרת, ולא משלוח מנות. אם אתה נותן לו מה שאין לו מה לאכול, אז מתנות לאביונים זה לא משלוח מנות. ככה מחדש החתם סופר. אז מה שמע מדברי החתם סופר שמשלוח מנות זה לא מטעם צדקה. אבל מרן הרב עובדיה כותב שדברי החתם סופר לא נפסקו להלכה. הרי רוב העולם היום יש להם מה, יש להם מה לאכול. הפוך, הפוך. הרי הוא אומר שהסעודת, שהמשלוח מנות, אם אתה שולח מנות מי שאין לו מה לאכול, אז אתה לא מקיים מצווה. והיום תראו אנשים, הם מהדרים לשלוח מנות דווקא למי שאין לו מה לאכול. זה הטעם של עצומת הדשא. איפה מוצאים אחד כזה? מה? איפה מוצאים אחד כזה? או, תבוא לשכונת הבוכרים, יש הרבה כאלה. הגיע, הרבה הגיע. יש אנשים עניים, שאין להם מה לאכול. כל מיני משפחות. זה לא דווקא שאין לו מה לאכול בבחינת ה... זה אין לו מה לאכול, הכוונה שצריך לעשות סעודת פורים בהרווחה. כמו שיש בהלכות חול המועד, כתוב שאין לו פורים, שאין לו מה יאכל, מותר לו לעבוד. מבואר שם אמרן הרב עובדיה, מה זה אין לו מה יאכל? זה, אם יש לו לחם ומים, נגיד, הנה, יש לו מה לאכול. אומר אמרן הרב עובדיה, לא. למה שהוא בחול המועד לא יאכל בשר וישתה יין כמו כולם? אז אחד שאין לו מה לאכול בשר ויין, זה נקרא פורים שאין לו מה יאכל. רוב משלוחי המנות זה לא אוכל, אבל המעדר זה לא אוכל. זה הערה מאוד חשובה מה שאתה אומר, שהיום שולחים המתקים, לכן משלוח מנות אחד השתדל לאדם לקחת איזה טונה או תירס ועוד בקבוק יין, שזה ראויים למאכל ולמשקה. לכן, כמו שאמרנו להלכה, ודאי שאם אדם שולח גם למי שאין לו מה לאכול, מקיים בזה. והראיה, כמו שהאחרונים דנו, האם אפשר לקיים משלוח מנות, מה ששאלת שאלת עכשיו ליצור חבילות חבילות, ולקיים בזה גם מטלות האביונים. מה אנחנו עוד יעריך בזה בחזון עובדיה פה? אז רואים שמשלוח מנות זה לא מדין צדקה. זה מדין גדר בפני עצמו. לכן ודאי שגם אדם ששולח מנות לעני שאין לו מה יאכל, כלל אין לו מה לאכול, הוא כמו שקוראים לו הומלס בשפה המדוברת, ודאי שיוצא יודע משלוח מנות. זה הטעם של תרומת הדשן, כדי שיהיה לכל אחד כדי סעודה. הטעם השני, יש ספר שנקרא מנות הלוי, ספר נפלא ביותר, אני לא צריך את הציון שלי, כתב אותו מנות הלוי, כתב אותו רבי שלמה הלוי אלקבץ. רבי שלמה הלוי אלקבץ קבור ליד רבנו הארי. הוא חיבר פיוט אחד דודי לכלכלה. הוא כתב את הספר הזה בתור משלוח מנות לחותן שלו, לחמיב. לא שהוא יצא ידי חובה בזה, הלכה אדם שיביא ספר ויבוא לעזרה ויביא לו עכשיו סט ספרים, אפילו יביא לו שעולים 400 שקל, לא יצא ידי חובת משלוח מנות. מה יעזור? זה משלוח מנות, כמו שאמרנו, המאכל ומשקה. אז כותב המנות הלוי בשם רבי יהודה בן שושן. קראו לו הריבש. יש שתי ריבש, יש ריבש רבי יצחק בר ששאש, ויש רבי יהודה בן שושן. זה שהוא היה בזמן שלהם. הוא כותב ככה, הוא כותב, המן הרשע, הנרושע הזה, כמו שאומרת הגמרא, לדידע עליש נבישה, הוא המן. הנאמבר 1 בלשון הרע, מי זה היה? המן הרשע. המן הרשע, מה הוא אמר? ישנו עם אחד מפוזר ופורד בין עמים. דהיינו שיש ביניהם פירוד. הם לא באהבה, הם לא באהבה. מרדכי ובית דינו ותקנו לעשות משלוח מנות. למה? לרמז שהם באגודה אחת ובאהבה. הפך מה שאמר הצורר, אמר הנשע, ישנו עם אחד מפוזר ופורד. הוא חוזר על היסוד הזה כמה פעמים, שעניין המשלוח מנות זה לאהבות אהבה ואהבה, שלום ורעות. לפי זה כותב בשוק מור והעולות.
היה גאון הרצום, הוא שמה עומד על המחקר למה לא מברכים על מצוות משלוח מנות. הרבי היי. לא יוצא לקבל. עכשיו, מה תתרץ לא יוצא לקבל, זה תלוי במחלוקת. למה זה תלוי במחלוקת? אם באמת הבאת לחברך שם מנות, שנייה. עכשיו, אם הבאת לחברך מנות, והוא לא קיבל אותן, יצאת ידי חובה? מה פתאום? לא יצאת ידי חובה. ממש לא. ממש לא. תביא לנו משנה ברורה, חלק כבר פה, פוסקים, וככה. לא, צ'יק! מה היה פה? מה היה פה? רגע, רגע! בוא תשמע, בוא תשמע. ידידי, נקריא לך מה כותב הרמה, מה כותב הרמה עד אז. השולח עשה את שלו. לא, אבל לא קיבל. לא, לא קיבל. אני לא יוצא את החובה. לא קיבל. לא קיבל, בעיה של המשנה. אנחנו נעשים פה פתק, שכל אחד יחזיר את הספרים במקומם. זה ביטול תורה. סימן זה משלוח מנות. אין סעודת טובים. ככה נעמדנו. צריך לדעת שיש עוד דעות. מה הלכה זה עוד עניין. אבל להגיד בלשון חותכת לא יצא ידי חובה, זה לא... ככה נעמדנו. אולי טועה? זה גם מחלות. שנייה. אני לא יודע, זה בכיס שלו. זה מאוד פורים, זה מטלות העביונים. זה סעודת פורים. היה ויש לבסו מאיפה. היה ודן לשלוח מאות לחברות, אף לצדיקי סעיף ד' הרמה. אומר הרמה, ואם שולח מנות אליהו והוא אינו רוצה לקבם, או מוחה לו, יצא ידי חובה. מה זה מוכל לו? עכשיו אתה לא אמר משהו שאתה לא אמר. ואם הוא שולח מנות לרעהו והוא אינו רוצה לקבלם, שומע כבודו מה שאני קורא? לא, הוא מוכל לו. מחילה שאני... כן, הוא מסכים. לא, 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 או מוכל לו. אתה יודע שמילת או נאמר בתלמוד שהיא מחלקת, שלמה? אתה תמיד חכם. למה אתה בבורוכו? חכם, לא הייתה חכם, לא יודע. אני חכם. השאלה, אני אגיד לך מה אתה רוצה להגיד. אם הבן אדם אומר לחברו, קח את המשלוח מנות שלך ותעוף לי מהעין. זה אולי לא יצא ידי חובה. אבל אם הוא אומר לו, יא רוחי, ילבי, תראה מה הולך פה בבית, הרי לי כאילו התקבלתי. זה משוחרר. אז הנה, פירשתי שיחתי, מה ש... אז אומר הרמה, אני חוזר עוד פעם, מי שולח מנות לרעהו. הרב אליהו, אתה איתנו, זה נוגע אליך, מה אתה אמרת? שלמה לא מברכים על משלוח מנות? כי שמה הוא לא ירצה לקבל אותם. אבל פה אומר הרמה שגם אם לא יקבל אותם הוא יצא את החובה. הרמה. אז תשובת הרשב"א, הרי הרשב"א בסימן י"ח כותב שלמה לא מברכים על צדקה? כי שמה אני לא ירצה לקבל את זה. זה לא עיקרון לפי דברי הרמה שכותב כאן בתף לצדיקי סעיף ד' שגם אם אדם לא יקבל את זה, יצא ידי חובה. אמנם, לא אחחד. אומנם לא אחת העת, כשהמשנה הברורה הפרופסית כתב כ"ד כותב והפרי החדש עולה כאן זה וכן החתם סופר בסימן קצ"ו מטמע על זה. דהיינו, הפרי החדש אומר אני מפסק על אחת זה לא כהרמה. אם האדם לא קיבל את זה, אז אנחנו הספרדים קיבלנו להוראות הפרי החדש. הוא היה פה רב בירושלים. איפה הפרי החדש קבור? בהר הזיתים, לא? איפה? בהר הזיתים, פה הר החיים, פה הפרי החדש. הוא היה רבה של ירושלים, אז ההלכה ודאי שלא יצא. אבל מה, הרמה סובר שיצא. אז כל התירוץ הזה שיאמר למה אני לא מברך בגלל שהוא לא יקבל, זה עיקון אליבא דאפי חדש, שאם אדם לא יקבל משלוח מנות הוא לא יצא ידי חובה, אבל אליבא דהרמה גם אם הוא לא מקבל, הוא יצא ידי חובה. אז למה לא מברכים עליו? מה אומר זה רמה? לא רמה. מה רמה לא גילה דעתו בזה? זה רמה זה שיזים, לא אמרנו. קודם כל, תדע שהרב מזוז כתב לי פעם בשו"ת יהוה דעת שבכל מקום שהרמ"א אומר הלכה, למשל, דוגמה, הרמ"א אומר הלכה שאדם חייב לכבד את צבו. מרן לא כתב את זה. בשו"ת יהוה דעת, מרן העובדיה פוסק שאדם חייב לכבד את הסבא שלו. מה המקום שלו? הרמ"א. אומר הרב מזוז שם מביא שהרב עובדיה כותב כלל. כל מקום שהרמ"א לא חלק על מרן והרמ"א הביא הלכה שנזכרה בראשונים, גם אנחנו חייבים לקיים אותם. מה היה לך? מה היה לך? מה? נתנו פה שיעור שלם, יעיין מור, בשיעורים הקודמים,
בעניין חיוב כבוד זקנו. אבל הרב, מה הסיבה שמרן לא מתייחס לזה? מרן לא מתייחס לזה? מרן לא מתייחס לכל ההלכות בעולם. מה? טוב, עכשיו נעזור, אז לפי זה למה? אומר... כולל סבתא. מה? כולל סבתא, כן. חווה דעת כולל, כותב כולל סבתא, ודאי. אז נחזור. אמרנו שלפי האמנות הלוי, טעם ישנו אמנות כדי להרבות אהבה ואהבה שלום ורם. אז אם כן, אומר לפי זה שום מור בעלות, וזה מובן למה לא מברכים למצוות ישנו אמנות. למה? כיוון, אם זה להרבות אהבה ואהבה שלום ורם, מי בוחן לבבות וכליות לדע אם אוהב את חברו באמת. אומר שום מור בעלות, בן אדם יברך, אשר כדי שלנו יצאו אצלנו, אני ישנו אמנות, וכל טעם המצווה מה זה בגלל אהבה ואהבה, מי אמר שהוא אוהב אותו? לכן יש לפי הרבה פוסקים אומרים שהאדם לא יברך שיחיינו אם רואה את חברו. חזון עובדיה יעריך בזה. למה? יכול להיות שסתם הוא צבוע ורמאי, הוא בלב שלו שונא אותו, וכלפי חוץ אומר לו, כן, איך אני שמח לראות אותו, הוא היה מעדיף בכלל לא לראות אותו. בואו מהחיים המתים. אבל אחד שבאמת שהוא יפגע. הייתם לא מישהו לא יפגע. היה ליטל לומר שהוא לא יפגע. עכשיו, זה היה צריך לברך. כל הטעמים האלה זה טעמים אחרי מרן. סתם מרן, צריך לברך. אני פעם ראיתי מישהו שברך על הרב צדקה שהחיינו, הוא מאוד כעס. הוא מדיני סבל בברכות, הוא לא כעס עליו. מדין כאילו... אבל כמה שהאחרונים כתבו לא לברך, למה אתה מברך? רבי דוד פרדו אומר שכל ברכה שאדם מברך, ומרן כתב שאפשר לברך אותה, אפילו שהאחרונים כתבו, אתה לא יכול להגיד שהוא ברך ברכה לבטא. למה? כי יש לו עמי לסמוך, יש לו להגיד שהוא ברך ברכה לבטא. לא כולם סבא. הוא כתב, אז אמר, הרב כעס, שהוא ברך שחיינו. כי סוף סוף הרב בן ישי ועוד האחרונים, כותבים לא לברך. סבב, כן, וסבב? סבב, כן. ואני אם אדם אוהב את השני, אוהב אותו מאוד מאוד, ולא ראה אותו הרבה זמן. נכון. אם זה עכשיו שאלה, אם זה עכשיו בשביל אפשר גם בשביל להרבות אהבה ורעות, כן. אהבה ורעות, אז אהבה לא דווקא על ידי אוכל. יפה מאוד, נכון, אתה צודק, הקדמת אותנו. לפי אמנות הלוי, אומרים הרבה אהרונים, שגם אם אתה נותן לו צ'ק מכובד, גם יצאת על ידי מחובת משלוח מנות. כי יכול להיות שתרבה אהבה ואהבה ממה שתביא לו איזה פיתה. אולי פעם לא היה אוכל, העוני היה מאוד מאוד מאוד. זה אמרנו גם. זה יכול להיות לא צ'ק. אבל ההלכה... אולי בימינו. מה עובד הפוסק? אני לא יודע אם יש מישהו שלא... אולי בודדים שאין להם אוכל, אני יודע מה זה. אבל פעם יש להם ביטוח. לא השתנה. ההלכה מרנה עובד הפוסק, אני עוד אפלפל איתכם בזה, אבל שלא שתדעו. ההלכה מרנה עובד הפוסק שאי אפשר לשלוח מנות. בכל מיני כלים נעים, בכל מיני קסטות נעים. זה עבר בחבח. לא בגדים ולא... לא בגדים ולא כלום, זה היה תשומת הדשן. אבל היום ככה עושים. מה עושים? הולכים כל מיני צלחות. מי ששולח צלחות. הרב סופר סובר שיצא ידי חובה. עיצובים, כל מיני... צריכים לדעת שעיקר משלוח מנות זה נאמר על מאכל. כמו שאמר תשומת הדשן, מה מצינו מנות במקרא? מה מצב שמבין מהפרטקים? אולי לגימה שמקרבת. תראה, ממתקים, אתה יודע מה כתוב? שמיני מתיקה ממשיכים את האדם לידי תלמוד תורה. אדם שאוכל דבר מתוק, אומרים שהיום... שיש תמויות... אולי האמא שלי שתהיה, שפעם היה משלוח מנות, כל אחד היה מביא מהמאכלים שלו. היה אחד מביא דג, היה אחד מביא מאפים, היה אחד... היום תביא לחבר שלך את מה שאשתך בשלב, יגיד לו, תעזור אותי, מה אתה מביא לי את ה... הדור השתנה, הדור השתנה בכל המובנים. אז זה הטעם השני שהם ישנו אמנו. הטעם השלישי כותב הבא. באמת, אני פעם אחת, באמת, אחת השלים שלח לי איזה חלה, ונעלמתי מזה. למה, אתה רגיל רק ממתקים. זה אמרנו שהם שלח אמנות אחד לפחות, משתדל האדם לעשות עם איזה חלה אחת ועם איזה משקה אחת.
שלפחות יצא ידי חובה, אני בדיוק כולה עמד. הרב שלנו... חלה ביתית! לחם, לחם. שאל את רבי חיים. חלה. לא חלה, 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 אוכל מבין, מחכים. חלה של בן, מטר וחצי אורך, גר בסנהדריה, הוא אומר, הוא לוקח בשכנה שלו, עד מנה, כל פעם חלה, וחומוס, ו... אשתו לא ככה. ועם נהנית מזה. אשתו לא ככה. הוא אסור לו לתת, סתם. אין שולחים מנות מאישה לאיש. תחישים לסבלונות. רגע, עכשיו שלא נשכח, רציתי להגיד לכם עוד דבר. יש לי עוד תירוץ, בסגר לדשמי, למה לא מברכים על משלוח מנות? יש שוט שנקרא בנימין זאב. זה שוט קדמון מאוד. הוא כותב שלמה לא מברכים על מצוות כיבוד אב ואם. הביא אותו הגאון רבי איגר בגיליון, סימן השמם. הוא כותב, למה לא מברכים על מצוות כיבוד אב ואם? הוא אומר, שים לב, אנחנו אומרים בלשון הברכה, כל ברכה שאנחנו מברכים, אשר קידשנו במצוותיו. מה זה לשון קידוש? אומרים התוספות, נושא קידושית, דפת עמוד ב', הרי את מקודשת לי, הרי את מופרשת לי. מופרשת לי, להיות מותרת לי, ונאסרת על כל העונה. רואים שלשון קידושין זה לשון הפרשה. אומר רבי בנימין זאב לפי זה, שבאיזה מצוות אנחנו מברכים, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו, וכולי, אני התפילית, תרתי בציצית, המצוות שאומות העולם לא מקיימים אותן. אבל מצוות שאומות העולם מקיימים אותן, לא שייך לומר אשר קידשנו מצוותיו וציוונו. לכן אומר בכיבוד אב ואם, והגמרא אומרת, צא וראה מה עשה גוי אחד, ודמה בנתינה שמו, מאשקלון, שהוא ויתר על כסף הרבה על זה. אז בזה אנחנו לא יכולים אשר קידשנו במצוותיו. על אותו רעיון, שלא לומר גם משלוח מנות. הוא לא מצווה. כאילו שהוא לא מצווה, זה לא ברור שגוי לא מצווה על כיבוד אב ואם. יש לו שבעה מצוות. זה לא ברור שגוי לא מצווה על כיבוד אב ואם. יש לו שבעה מצוות. א', ב', ג', ד', א', עבר מן החי, ב', ברכת השם, ג', גזל, ד', דינים, עבודה זרה כאילו היות שלו דבר. כל פנים, זה לא ברור שגוי לא מצווה כמצוות כיבוד אב ואם, יש איזה פיקוד גדול. יש בהקדמת רבאי גאון לש"ס, הוא כותב שכל מצווה שכלית גויים חייבים לה. כל מצווה שהשכל מחייב אותה, גוי חייב. ומי לכיבוד אב ואם, החינוך כותב שהוא מצווה שהשכל מחייב אותה יותר מכל המצווה. קראת אותו. עכשיו נחזור לעניין שלנו. כיוון שגם הגויים שולחים מנות לחבריהם מדי פעם כדי לפייס אותם או לא, ומילא זה לא דבר שאנחנו מיוחדים בו. בכל שלנו יש יום מיוחד שאנחנו שולחים בו מנות, אבל העניין הזה, המנהג הזה לשלוח מנות לחברו, להראות לו הנה הנראה שלך קיים אצל הגויים, ומילא לפי הבנימין זאב, לפי שוט בנימין זאב, שכל דבר שנוהג גם אצל הגויים לא מברכים על ה... צריך לזכור שמיש מצווה שמתחיל עליו, רואים גם עושים. הבניין מזמד, מי סתם בדק את זה לפני שהוא כתב את זה. זה מצוות שמתחיל עליו. נכון. כל מצוות שבן אדם לחבור כמעט לא מברכים עליו. סתקה... מה עוד יש לנו? ואהבת לרחק כמוך, אף אחד לא מברך את זה. גם זה תלוי בלב. סתם לקחת מצווה שתלויה בלב, הבית יוסף כותב שלא מברכים עליה. רוחנים, יפה, כן. לפי זה זה יפה. הכנסת אורחים. לפי זה, לפי... זה עוד עניין. זה הרשב"א כותב שמצווה שתלויה בדעת חברו, אז יכול להיות שהוא לא יקבל את זה ממנו. הבנימין זאב אומר יסוד אחר, שכל מצווה שגם הגויים עושים אותה, אז אנחנו לא יכולים לומר את לשון המצווה שקידשנו במצוותיו, כי פה הקדוש ברוך הוא לא, אנחנו לא מופרשים מזה. תפילין, גוי לא מניח בדרך כלל. גם אם הוא מניח זה אחד מיחידים. ציצית, גוי לא מתעטף. אבל מצוות הכנסת אורחים, לצערנו, גם עושים. גויים עושים מילה. זה גם לא עושים פריאה, ברוב פעמים. זה לגמרי. אם הרב אומר שהוא מצווה, אז הוא מקבל גם שכר. אז גוי מקבל שכר? מצווה זה עוד דבר.
מצווה זה עוד דבר, השאלה אם מקבל שכר או לא. זה ככה הורים העולם, אדמו"ר מקוצק אומר שלמה הוא קיבל פרה אדומה כדי להראות שאת המצוות השכליות הם לא... כן. יש פלפול גדול בזה, הרב סופר מעריך בזה באחד הספרים שלו, האם גויים מצווה כיבוד אביהם? אני מתכנות להם בזה מאוד. טוב, אז זה הטעם השני, טעם השני שהיא כותב הבית הדש, שטעם מנות ומתנות כדי שתהיה השמחה כוללת שמחת עבודת היצר ושמחת האדם עם אהבה ורעב. דהיינו, ביום פורים צריך להיות במצב של שמחה. על ידי שאדם נותן משלח מנות, על ידי שאדם נותן מתנות לאביונים, אז הוא משמח את החבר. ולכן אומר הריטב"א במסכת מגילה, שהוא מה הוא כותב? אומר הריטב"א ומתנות לאביונים, ונראה שאין נתינה זו מדין צדקה גרידתה. זה לא מדין צדקה רגילה של כל השנה, אלא מדין שמחה. מעריד ומה הראיה? שהרי אף לעשירים יש לשלוח מנות. אם נאמר... מתנות לאביונים? כן, אבל הוא עובר למשלוח מנות, ומדבריו אנחנו מדייקים שזה משום שמחה. אם נאמר שמצוות לשלוח מנות ומתנות לאביונים זה מדיני צדקה, אז למה נתקן את זה לעשירים? אלא אומר הריד ואשמע מינה שגם מצוות מתנות לאביונים וגם מצוות לשלוח מנות זה כדי שכל העולם כולו יהיה בשמחה. לעבור, לקיים את מה שנאמר ליהודים הייתה אורה בשמחה וששון ניכר. אבל באחווה זה משהו אחר, לא לערבב בין הטעמים. עכשיו אתה יצאת פה עכשיו כבר, יש לך שלוש טעמים. א', כדי שיהיה לכל אחד כדי שעבודה, זה תרומת הדשן. אהבה ואהבה שלום ורעות, מי זה? המנות הלוי בשם רבי יהודה בן שושן, והבח, וכך כותב גם הערוך השולחן, זה משום שמחה. שיהיה האדם מצב של שמחה. אתם רואים משלוח מנות? אז יש משלוח מנות. הוא נהיה שמח. זה לא חשוב בח. מה? לפי הבח גם לא חשוב מה, צודק. יכול להיות שהוא יהיה שמח יותר אם תביא לו לתלמיד חכם, תביא לו סט ספרים שהוא עכשיו חפץ בו, הוא יהיה שמח בזה יותר. מה? אמרתי שלא יוצא, הקדמתי כבר את הזה. אבל אנחנו צריכים לדעת דרך הלימוד. אבל זה מביא לזה. השמחה מביאה לאחווה שלום ברור. נכון. וזה גורר את זה. נכון, נכון. עשו מי משתה ושמחה. בוודאי. מי משתה ושמחה. כיוון שזה, כיוון שדין שמחה, זה עשו בהספד, עשו בתענית, עשו בכל הדברים שבאים מדי צער. יש זה טעם שלישי. טעם רביעי, היה תלמיד לגאון הבית יוסף, קראו לו רבי אלישע גליקו. יש לו פירוש על מגילת אסתר. הוא אומר, המן, מה אמר? לא, עוד דבר הוא אמר. הוא גזר לא רק על הגופות, הוא שללם לבוז. והוא אמר, תראו, מי שהורג, שישלום את כל השנה. אז הוא רצה, גזר גם על הממון. לכן, החכמים רצו לעשות הוראה בממון, שלא רק שהמן לקח מאיתנו את הכסף, אלא יש לנו גם כסף לתת לאחרים. להראות לאמן, איך הרב סופר אמר לי פעם, תראי, המן הרשע, מה הוא רצה? לעשות בלגן עם היהודים. הוא אומר, תראה כמה תורה יצאה על ידי המן. תראו כל שנה כמה פירושים על מגילת אסתר, על הלכות פורים. אותו דבר גם מלכות יוון. מה הם חשבו להשכיח את התורה? תראה כמה תורה יוצאת. תראו, זה אפלה ופלא. האויבים האלה לא ידעו, אם היו יודעים כמה שמחה וכמה תורה תצא מהגזרות שלהם, יכול להיות שהם היו נמנעים מהגזרה. אז זה הטעם שאומר רבי אלישע גליקו. הגאון הרב צדוק הקורא מלובלין, ופה אנחנו עכשיו נקדים הקדמה, שאומר רב צדוק זה על הפרסים הגויים, לא, גם אני פרסי, אז מילא זה לא היהודים. הגאון רב צדוק הכהן מלובלין היה גאון וקדוש, יש לו ספר צדקת הצדיק, שמה בסימן רנ"א, סימן אר, הוא כותב, קושייה, למה מרדכי היהודי גילה את הרצון של בקתן ותרש להרוג את אחשוורוש? הרי היה יותר טוב שיהרגו אותו, ואז תירצה להסתר מביאת איסור. אז העולם אומרים שעדיף שימותו שתי גויים מאשר גוי אחד. איך העולם אומרים? על ידי שהוא גילה לו, אז בקטן ותרש מתו. אם הוא לא היה מגלה לו, מי היה מת? אחשוורוש, זה גוי אחד. עדיף להאמין שתי גויים מאשר גוי אחד. זה העולם אומרים.
זה אומר ככה. אומר, תראו, זה מוסר נוקב מה שאומר. אומר, דע, כי קליפת הפרס של הגויים, מדגישים, היא צרות העין. כל אומה יש לה קליפה משלה. קליפת פרס, יש לה צרות העין. ומרדכי השאר, שיש לו צרות עין נגד אחשוורוש, שלקח את אשתו. ולא מפני האיסור הוא חפץ במיטתו של אחשוורוש. דנו מרדכי אמר, אם אני רוצה, לגלות. מה? אבל כן, הייתה גם אשתו. לא לבד, ביתו זו אשתו. אשתו של הגמרא. אז עכשיו, יכול להיות שעכשיו יש לי צרות עין שאחשוורוש לקח אותה. אז עכשיו, אם אני לא אגלה, זה לא בגלל נטו מההוס קנאות שעכשיו יש פה ביאת איסור. יכול להיות שיש פה איזה נגיעה אישית שלי שלקחו לי את אשתי. אמר מרדכי, אני לא, אני עכשיו יגיד למלך כדי שאני אציל אותו. אתה אומר, זה מוסר נוקב, וכמה החשבון של האדם צריך להיות שאפילו לפעמים הוא צודק על פי ההלכה, אבל אם יש, זה בגמרא, תלוי באונס, ברצון. כל עוד שהיא הייתה באונס... מה? אשת איש שנעשה באונס, אם לא אשת ישראל היא מותרת. מה באונס? מה היית עושה? הוא היה מכריח אותה. וכאשר עבדתי, עבדתי. זה גמרא במגילה, או! זה לא אומרת התחילה, מה? אז הגמרא... הגמרא אומרת! לא, כשהייתה נוסה להציל את קרב ישראל, אז לא היה ברירה. כשהיא באה מרצונה, זה נקרא ברצון. רק כהן. רק יש את כהן אפילו באונס. מה בסדר? כל פנים, אז כדי לתקן הצרות, עד רבה להשתדל בהצלחתו, לומר שאין לו צרות עין כנועדו, אגם שהוא גיא ורשע. ולכן, אומר רב צדוק הכהן מלובלין, תקנו מצוות משלוח מנות בפורים, שהוא ההיפור של צרות העין. אם קליפת פרס היא צרות העין, הגויים, כן? אז אנחנו עכשיו מבטלים את הקליפה של צרות העין. יש גדול, שכל דבר שיש לי בו נגיעה, אני מנע ממנו. כן? אבל יש לי, יש. תמיד יש נגיעה קטנה מאוד, תלוי מה אחוז הנגיעה. אדם צריך ללקות את הנגיעה. כן, אבל לא לפעמים את המצווה, של להראות דברים גדולים, או מצווה אחרת. כל מצווה שיש בו נגיעה, אני לא אתאם אותה. לא, לא, זה ברור שאדם יקיים את המצווה. פה היה לו שתי אפשרויות, לא להרוג את ביטל בטש, לא להרוג את אחשוורוש. כמו רב צדוק אומר, למה הוא בהר בזה? חשבתי בסייעתא דשמיא, שלכן גלגל הקדוש ברוך הוא שבחודש אדר מזלו דגים. אמרנו קליפת פרס, צרות העין. חודש אדר, זה לעומת זה עשה אלוקים, מזלו דגים. דגים, מה כתוב עליהם? דלא שלת ורואין אבישה. הדגים הם מכוסים. למה? עין תחת עין. זה ככה נראה לפרש. לא הבא, כן. טוב, אז שבוע הבא בלי נדר נמשיך, אנחנו רק התחלנו את העניין. שבוע הבא בלי נדר נמשיך בעניין הזה, עכשיו נראה בפרשת השבוע שלנו כמה וכמה עניינים. הפסוק אומר, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו להשם, וכו'. הדברי ישראל ממוזית אומר, מה זה כי תישא? תישא לשון הגבעה. אומר, אדם שלא עלינו טובע בים, כל זמן שהראש שלו בחוץ, והוא לא משוקר בתוך הים, אז יש סיכוי שהוא ינצל. אומר, הפרנסה של האדם כנמשל הים, כמו שאומרת הגמרא בפסחים קי"ח, קשים מזונותיו של האדם כקריעת ים סוף. והדאגות והטרידות זה גלי הים. אומר, מה, אבל מה, אדם צריך שהראש שלו לא יהיה שקוע בתוך העניינים של הפרנסה. זה כי תישא את ראש בני ישראל. הראש שלך צריך להיות מעבודת השם, אפילו שהגוף עוסק בפרנסה, אבל יש לנו כלל בגמרא, גוף והבטח יש הגליל. איפה הראש שלך נמצא? לכן היה אומר הרבי מקוץ, כתוב בפסוק, בתהילים קכ"ח, יגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך. לא כתוב יגיע ראשך כי תאכל. הרי לפעמים, במה האדם מתייגע בדרך כלל? במוח שלו. אומר צריך שהכפיים יהיו עסוקים, אבל הראש שלך איפה יהיה? בתורה. זה אבן עזר אומר, כתוב בגמרא, קידושין כ"ט, חייב אדם ללמד את בנו תורה, ללמד אומנות, ויש אומרים, אף להשיטו במים. גם ללמד אותו שחייה,
שאל אותו לקורס שחייה, למה? אומרת הגמרא, שמא יום אחד הוא יזדמן לאיזה מקום, שלא יטבע, שידע שחייה. אז הרבי נזר אמר בדרך רמז, מה זה אף להשיטו במים? שאפילו שהגוף שלו מונח במים, שהראש שלו יהיה במען. שהאבא ילמד את הבן שלו, שגם בעת עיסוקו בעניינים הגשמיים, אבל איפה הראש נמצא? בתורה. היו הרבה סקנים בדור הקודם, וגם עכשיו יש. אתה רואה אותם יושבים בחנות. אין קליינטים, מה הם עושים? עושים את הספר. אז דרך אגב, הסופר היה אומר תמיד, זה סגולה שיבואו הקליינטים, למה יצא רע? לא רוצה שהאדם ילמד. אז מה הוא עושה? ויש לו עדים זוהר, כל אחד לפי עניין. מה הוא עושה? מביא לו את זה. אגיד לכם עוד דבר שראיתי. הקדוש ברוך הוא אומר, הפרשה שלנו יש את העגל. איפה רמוז העגל? בפרשת העקדה. מישהו יודע? אין שחותו. אה? אין שחותו. איפה זה רמוז? אני אגיד לכם. כתוב, והנה עין ההר נאחז בסבך. האותיות שקודם העגל, מה זה? עין, מה קודם לאות שלה? סמך. ג' מה האות שלה קודמת? ב' למד, מה האות שלה? כף. והנה עין ההר נאחז בסבך. אומר אברהם, אבינו ידע שיבוא יום ועם ישראל יסתפקו בעגל הזה. לכן גם העקדה זה היה בחינה של כפרה על העגל. ככה ראיתי, אני לא זוכר עכשיו, זה ראיתי לפני הרבה שנים באחד הספרים. אבל היסוד שלי רוצה לומר לכם, כתוב ככה. כאשר קרא משה למחנה, ואז הוא ראה את העגל ואת המחולות, מה הוא עשה? השליך מידו את הלוחות. למה משה רבנו, שואלים המפרשים, הספונו שואלים, למה משה רבנו המתין עם שבירת הלוחות עד שהוא ראה במו עיניו את המחול? הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך כי שחט עמך! יש לנו עד נאמן יותר מפי הקדוש ברוך הוא? חייבוריה, זה עדות חייבוריה גם. אז זה ידוע, התירוץ הזה, מה שאתם אומרים, זה חייה! אבל הספונו אומר, כל זמן שלא ראה משה שחטו, עדיין היה תקווה בליבו שישובו. אבל שער, כשמשה רבינו רואה שכבר הוא יורד, הוא רואה את המחולות, פנו לשם. זה יסוד גדול, רבותיי, לא לדון יהודים, מה הוא עשה, הוא ירד לדוטה התחתונה. לתת אמון ביהודים. לפעמים באים לבן אדם, אומרים לו, ננסה לחזק את הולים, זה אין לו סיכוי. ראו אנשים בהיסטוריה, אנשים שירדו בדיוטה הכי תחתונה. אבל שהחליטו לשוב להשם בתשובה, הם נהיו אנשים אחרי גבוהים ורמי מעלה יותר מהאנשים שלמדו. שמי. בלי שמות. בלי סיכונים. אוקיי. זה העניין שאנחנו לא נתייאש משום יהודי. אבל החפץ חיים למד פרק. אומר החפץ חיים, יש הבדל שמיים וארץ בין אדם שעושה עבירה ואחרי זה נהיה לו קרחץ, ויש קרחץ, זה צער, זה אוי הוא עושה, לבין אדם שעושה עבירה והוא עוקד עם העבירה. אומר, אם משה רבנו היה רואה את עם ישראל עושים את העגל, בלי ריקודים, בלי מחולות, הוא לא היה שבר את הלוחות. אבל משה רבנו רואה, אתם עושים עגל, וגם אתם רוקדים, וגם אתם עושים ככה... זה לא. בזמן השואה האיומה, היו הרבה יהודים שהיו צריכים לאכול נבלות וטרפות. אבל אמר רבי יוחנן וסרמן, היו כאלה שהיו מוצצים את העצר. אדם צריך לדעת, נופל העבירה הזה שלו, אסור ליפול בעבירה. אבל מה? לא לשמוח בעבירה. אומר החפץ חיים, ההבדל של אדם שעושה עבירה, ואחרי זה הוא מתענח, לבין אדם שעושה עבירה, ואחרי זה לא יכול לעצור, זה שמיים בארץ בעונש שהוא יקבל בעולם הבא. תזכן מה שם יפרח לעבודו ולבב שלם רבי חנניה בן הקשה אומר אתה אקרא פרוש לכל ישראל ובא להם תורה מצוות שנאמר מצוות יגדיר תורה ויאדיר יתגדל ויתקדש שמי רבה ועל מה יגבל יותר